לא אמרת כלום אחי, כל הכי קשים בסוף. היסטוריה אחי זה קל, אבל לשון ומחשבת. מחשבת זה לא צריך לדאוג. מה זה? מחשבת זה נראה לך. זה קל, למה נראה לך? זה הסריטה של כולם. למה נראה לך? מחשבת אחי זה מחשבת היסטוריה אחי זה הדבר עם הכי פריטים שיש. למה נראה לך שהיסטוריה זה קל? מה זה אומר? למה נראה לך גורס? זה חומר שאתה יודע, אתה מבין? זה כמו תושבע כזה. מה פתאום אחי, זה פי 2 יותר קשה. לא, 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 לא. זה לזכור את כל רב מה הוא אמר, וגוסי, שאלו אותך מה הרב זה אמר. בקשר לזה של הזה. שאל שאלה, ג'ורג'י. אה? איפה אני יודע? את החומר, הוא לא יודע אפילו לשאול שאלה. אני במחשבת אחי ביטוח לאומי חוץ לכוזרי, דנדינו. מה, עזבת יבצע או שהעיפו אותך? מה ישראל, יא בולבול, יא... איך היה במסיבה חמישי, אה? הופה, לי, ישראל, היית בעוד מסיבה? אתה מה מפגה? זהו, נמאס לו בטרקי. געגועים, יצחק דנינו. דנדינו. מה יעוד? אתה בסדר? כלניות. כלניות, אדם דמות מה יפהפיות. דודי, צריך לאסוף אתכם בבוקר? כן, על כביש 6. מחר אתה חוזר, למה? מי רוצה אותך פה? סתם. נו, לא נכנס לחגיגי. למה אתם מפריעים להם לראות את החטיף? כלניות! לאמיתית הייתה כזיתית. זה דנינו שידור חי. שידור חי, אח שלי. והיא לא תהיה כשרה. חזרת? לא, המתכונת הזה הייתה קלה. איזה אזור נדיר זה נראה? איך זה נראה ככה? זה בתאילנד כאלה. כן, נראה איזה... סטלני... סטלניציץ. סטלניתית. זה לא קשר אבל. סטלניתית זה כזיתית. זה לא אמור להיות קשר. יאיר, פתח רגליים, יאיר, אתה בשידור חי, פתח רגליים. בוא נהיה איזה גבר, בית ספר שהוא... יאיר, תחשוף שעד, יאיר. יאיר, תחשוף ציץ. אני יושב אליי ומירב מגלות לי את כל התשובות. כלניות. אנחנו באמצע הג'ונגל. בטח. 7 צופים. זה הרבה. זה הרבה. בטח. בפייסבוק? תדליק בפייסבוק, אם יש לך חיטי תופע אני... יש לך 3 מה שאתה רוצה. אם יש לך חיטי תופע אני הלוויה. אם יש לך 3 מה שאתה רוצה. מה אתם גאים? שידור חי. לא גאים, סתם. או מחזירים לו. מי יצפה בכם? יאללה, מי יודע? הנה, 7 צופים, תראה, מסתכלים, לא עוזבים אותם. שמואל, תדע מי זאת רוסקה? למה אתה מדבר ככה לא יפה על אקסיות, אבי? אבי, למה אתה מדבר לא יפה על אקסיות? מזכיר לי נשכחות. מה, לכבוד מי אתה חוזר, דנדינו? ומי צופה פה? תגיבו, יא ביציות. לא דומה לרוסלנה בכלל. כל אחד שיצא לי עם השם נטלי אחי, יצא בת זונה. אני אומר לך, כל אחת עם השם נטלי היא בת זונה. כמה נטלי כאן? 2? 3, אבל כל אחת עשתה כמו 70 נטלי. חזק. למה אתה מזכיר לי אקסיות שלי? אבל לא יכול להזכיר נשכחות. תביא לי איזה שחטה שלהם לפחות להתקדם. יא, מזכיר אותה. בוא נסתכל, אני גם רוסיה. איפה אתם בבית ספר? לא, אנחנו לא בבית ספר, אנחנו פנימיים. אני צריך כיוון, איזון, כדי לצאת מהניוון. לא, אתה לא צריך ניוון כפרה, זה לא טוב. רוח נפש, נשמה. חלמיש, אבי וזה, עכשיו עושים אחרונה והולכים. אחרונה. איך הוא נראה? כפרה, זה האחרונה. זה האחרונה השביעית שלנו היום. מאיר, זה האחרונה השביעית שלנו היום. לא, אתה לא בתחילה. הייתם בדרליך. כה, אוריה. מה אומר? וואלה, אל תעשב עליי. אריאל. בוא, אבי. יא בן זונה, למה אתה מעשן עליי? כלניות. 6 צופים, ברוך הבא לכל הצופים היקרים. וואו. בנדה, עוד פעם מפה. בנדה, איך את לא בפנימיה עכשיו? בפנימיה?
שב ככה אחי, מה אתה דפוק? זוז אחי, עד שמצאתם את זה. לה לה לי לי לה לה לי לי. Do you wanna build a snowman? يحمي بويرضاه. לעין בו ירזונה. אוקיי, ביי. אוקיי, ביי. לא, אין מה להשאל כפרה, אנחנו סאחים. פלצנים. ישראל ג'ורג'י, תלך קיבינימט. אח יקר, היי אח. נדרתם נדרים היום, אחים יקרים. עוד מעט שקיעה. עוד מעט שקיעה שלא יעבור כפרות, לא יעבור זמן נדר. שלא יעבור זמן נדר. נשחרר אתכם. חזרה אחת, אתם משוחררים עד מי זה? זה ילד טוב, בחור טוב, בחור טוב. בחור טוב, חייתי סונכן. מזל מאירו, מה מה איתך, איתך, כפרה? אחות יקרה, נדרים היום. שנייה איציק, אנחנו באמצע שידור חי. נדרים. 8 צופים. מי? גם לא זה מסטרין. מה? אוריה. שנייה, אני באמצע פה איזה משהו. אורי, יאללה, כולם מחכים לך. יאללה חבר'ה, הוא רסי את השידור. כן? כלניות. יאללה עוד. יאללה, עוד, חאווה. אחר כך. חושך. אחרי האוכל? אחי, תוריד את העגיל, נו, בחייאת. הוא לא יפה? לא מכבד. כלניות. איך החולצה, חבר'ה? תגידו, איך החולצה? הופה, איך החולצה? תגידי. איך נראה חייזר? הדס רז, מה איתך, יא צדיקה? הדס רז. מה זה, מי הצטלמת בפייסבוק? הצטלמתי עם הרבה. מה זאת אומרת, אימי? עכשיו יש לך תמונה חדשה עם מישהו. זאת אחותי. מטולטלת? חתכת תמונה מהים? זה היא חתכה, היא העלתה אותה. אה. אל תגיד לי מה לה. האמיתית הייתה כזאת... יאללה, איפה יאיר קדוש? יאללה, תעשה קדוש! ככה, שיראו אותי, ג'ורג'י! אבל לא רואים את מסמר הערב, מה זה שווה? מסמר הערב, אבל... קוץ הערב. קיבילי מאץ'. אתה מולל איתי לך לחמש טובים. יאללה, מוכנים? וואלה, אומרים חביב. מה זאת אומרת, תענה? חושך! יאללה. חושך. אורי, די, אתה מבל. די, אורי, אחר כך. תביא, איציק יצלם, אתה רוצה שיעשה לך שידור. איציק צלם. רגע, נעשה סיבוב. זה שידור חי. בפייסבוק. יאללה, אז לעשות את זה כמו שצריך. יאללה, כמו איתנו, שידור חי. רגע, אבל זה יותר קרוב. מה, אל תהיה את זה. יאללה, נו. איך אני שם? לא, זהו, ככה, אתם רואים את זה? כן. זהו. יאללה, תנו. יאללה, מתחילים. בוקר טוב, תלמידים יקרים. בוקר טוב. היום נלמד משוואות לשני נעלמים. תפתחו בבקשה את הספרים בעמוד 9. למה לא? בואו נתחיל מלמה כן. למה נראה לך שזה מעניין אותנו? בגלל שיש לכם בגרות עוד שנה וחצי וחבל לבזבז את הזמן, אני מכיר את זה. שבוע לפני זה תתחילו להתבכיין לי שאתם לא יודעים שום דבר. תוריד את הרגליים מהשולחן, מה נראה לך פה? זה חוף. צריך להגיד את ה... לא חשוב, לא חשוב. לא לעצור, אתם מוקלטים, הכל זורם. אין עצירות. יאללה. תוריד את הרגליים מהשולחן, מה נראה לך פה? זה חוף ים? די, שיגעתם אותנו בשבועות, רגליים, המעיית חלף, כמה אפשר? טוב, הבנתי. תזכרו ספרים, יש דברים יותר חשובים מזמן. אתם צריכים ללמוד להעריך ולהגיד תודה. סמי כובע. תלבש. בסדר, הכל בסדר. בסדר, זהו. כן, מצוין. מצוין זה בסדר, אבל מה עם השם? גם מצוין. או, יפה השם. או, יפה, אז תגיד ברוך השם. ברוך השם, ברוך השם. שבח לקט. ברוך השם, ברוך השם. שבח לקט, בונה שמיים וארץ. תגיד לי, צודי. לא פה. תגיד לי, צודי, מה הולך איתך? עזוב, הוא כל הזמן ככה, רק לומד, לא התחתן אפילו, לא יושן, לא אוכל. ביטול טוירה. מההתחלה לדבר לקהל. מההתחלה לדבר לקהל. הכל בסדר? נו. גם אתה.
תהיו יותר ערניים, אתם לא ערניים, אחי. הוא מחכה לתגובה שלך שאתה תגיד לו להוריד דודי, מי זה אריאל לוי? אתה מכיר אותו מכפר סיטרין? הוא מחכה לזה ומשהו כן, שיקוף את התשומת מי זה? לב. אבל הוא נכנס לכיתה, כבר היית עם הרגליים, מה הוא פתאום למה נזכר? אתה בסדרה? אוקיי? זה לא הטקסט הזה, יש פה כיתה זורמת. אתה באת, עשית הכל לא בסדר, הוא בא להסתכל עליך, תוריד את הרגליים שלך. ואתה בא, רוצה עכשיו לסגר, אתה נכנס למקום שאתה מגלה סוד. זול, זול. איפה הכיפה שלך? תקל. כל 2 דקות הם יוצאים סיגריה. אתם רק לומד ולומד. אתם הזלתם עליו לא התחתן אפילו, שלא יהיה ביטול טוירה. הכל הקהל, הכל. אחי, הוא לא מעניין, תפסיקו לדבר אחד לשני, אתם יודעים את הטקסטים, הקהל לא יודע. מעניין לו את השוואץ. אתם רוצים שאני אצלם שוב? רגע.